אני מקווה מאוד שלא נגיע לבחירות שלישיות. אנחנו עושים את כל המאמצים, למרות כל הצהרות ההאשמה שאני שומע ב-24 שעות האחרונות. אנחנו חותרים לאחדות. אני אמרתי את המילה אחדות בנאומי הראשון לפני שנה בגני התערוכה, ואין הזדמנות מאז שאני לא מדבר על אחדות, ואין הזדמנות שאני לא מחפש אחדות, ואני אמשיך לעשות את זה עד הרגע האחרון שאני יכול בכהונתה של הכנסת הנוכחית, שאני מקווה שתהיה כהונה ארוכה ולא כהונה קצרה כמו שזה מסתמן לצערי כרגע, אבל אנחנו כאמור נמשיך לעבוד על הדברים האלה, נשים את האינטרס של מדינת ישראל לפנינו, לשם אנחנו חותרים וככה אנחנו מסתכלים על הדברים. איך התחושה שלך שראש הממשלה נמצא בדרכו לפורטוגל ביום כזה? תראה, אני לא בקיא בלוחות הזמנים, אני לא הייתי מתכנן שום נסיעה על יום ההזכרה לבן גוריון, אבל זה אתה צריך לשאול אותו היכן שהוא נמצא. בפורטוגל יש כבר 40 אלף ישראלים שמסתובבים שם, ואני מציע ש-40 אלף איש יבואו לפה לנגב ולא לפורטוגל, ושמדינת ישראל תצטרך לעשות מה שעושה בנגב או מה שעושה בגליל, ואנשים שילכו לשם ולא לפורטוגל, אם כבר הזכרנו את פורטוגל. חבר'ה, שאלה הבאה, סליחה, אני גם רוצה שאלה. טוב, חג'בי, רגע, אתה מאשים את נתניהו בזה שהוא מטרפד את ממשלת האחדות, הוא מאשים אותך, בעיקר הוא מאשים את יאיר לפיד. הוא טוען שאתה מחושק על ידי יאיר לפיד ועוד גורמים במפלגה. יש מצב כזה שאתה, אם זה היה תלוי בך, היינו רואים כבר ממשלת אחדות? חברים, כחול לבן היא סיעה רחבה שמתבססת על שלוש מפלגות. יש לנו תהליכי שיח מאוד מכובדים בתוך הסיעה שלנו, בתוך המפלגות שלנו, בתוך הסיעה שלנו, ותהליך קבלת החלטות גם בהנהגה של כחול לבן וגם באופן אישי על ידי. אני מציע לא לגלגל אחריות לאף אחד, אני לא מגלגל אותה לאף אחד. שראש הממשלה מדבר על השמים, שיסתכל לי בעיניים ויגיד לי מה הוא חושב באמת. יש ראשי ממשלה רבים לפניו שסיימו את תפקידם לא בשמחה גדולה. כך עשה בן גוריון, כך עשתה גולדה, כך עשה מנחם בגין, כך עשה אהוד אולמרט, ואף אחד מהם לא העמיד את עצמו לפני מדינת ישראל. אני חושב שנתניהו שוגה בכך שהוא מעמיד את האתגרים האישיים שלו שצר לי עליהם והם רבים וגדולים לפני הקמתה של ממשלה. אנחנו הצגנו מתווה, לא פסלנו את הליכוד, לא פסלנו אף אחד, אמרנו שיהיו קווי יסוד, אנחנו מוכנים לבוא לדרך. אני אחראי על מה שקורה בכחול לבן, אקבל את ההחלטות שלי, אתייעץ עם החברים שלי, ואני מציע לא לשחק את משחקי האשמות. אני לא מסתכל על אף אחד בליכוד, אלא על בנימין נתניהו. אני מסתכל על אביגדור ליברמן, שאמר שהוא הצטרף למפלגה הגדולה, שאמר שהוא לא ילך עם מקום שאין בו גוש, שאמר כל מיני דברים, ומילה אצלו זה מילה. נראה את האנשים מלומדים במילה שלהם. אני לא מסתכל אחורה לאף אחד. אני מתייעץ בחברים שלי, הם חשובים לי, דעתם משמעותית מאוד. אתה מאמין לליברמן? אני מאמין בדרך שלי, ואני מאמין בדרך של כחול לבן. אנחנו רואים את הצרכים של מדינת ישראל בכל המישורים, במישורים המדיניים, במישורים הביטחוניים, במישורים הכלכליים והתשתיתיים, ולא פחות מזה חשוב בממשקים החברתיים ובמרחבים החברתיים, החינוכיים והחינוכיים בין קהילות. אני בא עכשיו מיישוב שזף, שבו חיים דתיים וחילונים בתוך יישוב אחד, ואני אומר לכם שאפשר לחיות במדינת ישראל אחרת. זה מה שאני משדר כל הזמן, זה מה שאני אמשיך לשדר, ואת זה אני אמשיך לעשות גם בהמשך.